יש כאן סתירה. באו אליו 3 אנשים, נכון? ניצבים עליו. וכשהביא להם אוכל, כתוב, הוא עומד עליהם. כלומר, לפני שהכין את מצוות הכנסת אורחים, המלאכים היו במעלה יותר גדולה ממנו. לכן כתוב שהם עליו, הם במדרגה יותר גבוהה, כי עדיין לא קיים את מצוות הכנסת אורחים. לכן כתוב שהם עליו. כשקיים מצוות הכנסת אורחים, אמרנו שהמצוות הזאת יותר גדולה אפילו מהשכינה. אז הוא עומד עליהם. עכשיו המדרגה שלו היא יותר גדולה משלהם. לכן כתוב, והוא עומד עליהם תחת העץ, ויאכלו. איזה יופי, אמרתי את זה. היו 2 גיסים גדולים מאוד. האדמו"ר מקוסוב, רב חיים מקוסוב, ורבי ישראל מרוז'ין. האדמו"ר רבי ישראל מרוז'ין הוא עשיר גדול, עשיר מאוד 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 גדול. אבל באוכל היה אוכל מעט. לא נהנה מהאוכל שלו, לא נהנה. רב חיים פעם, הכיס שלו, התארח אצלו, האדמו"ר מקוסוב, רב חיים מקוסוב, התארח אצלו. הוא רואה, רב חיים מקוסוב, הגיס, שרב ישראל אוכל מעט. והוא רגיל, יכול רגיל, האדמו"ר אוכל רגיל. הוא אומר לו, כבודו, מדוע אתה אוכל כזה מעט? הוא אומר לו, אגיד לך, כשירדנו לעולם מלמעלה, הנשמה שלי עשתה הסכם עם הגוף. אני מוכנה לרדת לגוף שלך, בתנאי שאני לא נהנית מהעולם הזה, רק כדי שאני אוכל לחיות. כלומר, לא נהנות כלום, רק כדי שאני אוכל לחיות. אבל דברים יותר מותרות, אני לא אוכל. לכן אני אוכל מעט רק כדי שהגוף תוכל להתקיים. אז אמר לו, כלומר, אתה מלאך. רב חיים הפסיק לאכול. האדמו"ר, גם הוא הפסיק. אמר לו, מה, גם אתה עשית את התנאי הזה למעלה? אמר לו, אני אגיד לך מה. בערב שבת, כשאנחנו באים, אנחנו אומרים, שלום עליכם, עליך שלום, שלום עליכם, באחם לשלום, באחם לשלום. בזמן אתה אומר, צאתכם לשלום. תצאו. אתה קורא לזה, בואכם לשלום, נכון? 3 פעמים, בואכם לשלום, מלאכי השלום, מלאכי העליון. אחרי כן אתה אומר, ברכו לי לשלום, ברכו לי לשלום. גמרת? עכשיו צאתכם לשלום. תצאו. איך זה יכול? מה זה אומר? תצאו לשלום, מה זה? אלא מה? הם בטח לא אוכלים. המלאכים לא אוכלים. עכשיו אתה הולך לאכול. אנחנו, עם מלאכים, אם הם אוכלים, לא אכפת לי. אבל שעמדו להסתכל איך שאני אוכל, אין מה תצאו, תצאו. אבל למה אני הפסקתי לאכול? אומר לו, אתה אומר שאתה לא אוכל, כי אתה מלאך, אני עם מלאכים לא אוכל. לכן כתוב, ויאכלו, עשו את עצמם כאוכלים, למרות שהם מלאכים. אבל כשאתה בא לעיר, תנהג כמו אנשי העיר. לכן ויאכלו. והנה 3 אנשים נמצאים עליו והוא פותח אוהל. אצל לוט, אנחנו נראה בהמשך, כתוב והנה 3 אנשים. סליחה, מלאכים. אצל אברהם כתוב והנה 3 אנשים נמצאים עליו. אצל לוט כתוב והנה ויבואו 2 המלאכים. 2 המלאכים. אצל אברהם 3. שם כתוב 2. במצרים ברדיצ'ב זה אחד מהסנגורים של עם ישראל. סנגורים של עם ישראל. פעם התארח באיזה עיר שלא הכירו אותו. לא מכירים אותו. התארח. וחפש, גמרו תפילת ערבית של ערב שבת, ומחכה כמו כל האורחים שבא בפינה, מישהו יבוא ויכבד אותו. כולם יצאו, הראשון יצא, השני יצא, כולם יצאו. נשאר רק השמש. אומר לשמש, אני יכול להתארח אצלך? אמר, בכבוד. אבל תאכל מה שיש לנו, אני לא. כן, אין לי מה לדעת, אני בסדר. התארח אצלו, אכל אצלו. במנחה של שבת, ראה שם אנשים באים. עמד שם והתחיל להגיד דברי תורה. פתאום שומעים דברי תורה. עוד אנשים התאספו. שומעים שהוא שופע בדברי תורה. עד שמישהו צועק שם, אתם יודעים מי זה? אני יכול לזה רבי יצחק ברדיצ'ב. שבוע רבי יצחק ברדיצ'ב, כולם עמדו על הרגליים והתחילו
להריע לו. בכביר, מחילה מכבודו שלא ערכנו אתכם. אמר לא, אין בעיה. אמר רק תדעו לכם דבר אחד, תהיו כמו אברהם ואל תהיו כמו לוט. אצל אברהם כתוב שכיבד אותם 3 אנשים נלבו לו כערביים, כמו ערבים, נכנסו לבית. אצל לוט כתוב רק מה? מלאכים. אצל לוט רק קיבל אותם כמו מלאכים. אתם רק מחפשים רק כמו מלאכים, אני לא מלאך. לכן אני באתי לאדם הפשוט. זה הגדולה של הכנסות החיים. בהכנסות החיים כתוב, אין מקפידים על המזונות. אם אדם מכן מחלך, אתה לא תגיד לו, תשמע, לך לעבוד, מה זה, תראי איזה שוקם יש לך, לך תעבוד. אדם שמכן מחלכם, לא שואלים על המזונות. צריך להביא לו את המזון. אוקיי, נמשיך קצת בדברי תורה. אמרתי את זה אתמול לידידי ואהובי, שונו היקר. באו 2 אנשים לקוז'ניץ. המקל מקוז'ניץ היה תלמיד של הבעל שם טוב. כשנפטר הבעל שם טוב, הוא היה במקומו. הוא היה חד גאון עולם וצדיק גדול. בימיו היה גם החוזה מלובלין. 2 צדיק העולם. כל מי שהיה לו בעיות, אין ילדים, חולים, פרנסה, באים לקבר ברכה. הנה, פעם אחת, באים למשרד מקוז'ניץ ואומרים, תשמע, קרה נס בעיר שלנו. מה הנס? 2 אנשים מבוגרים, שלא להם ילדים. תשמע, לא להם בן זכר. אבל הנס הוא, הם לא הלכו לאף צדיק. לא הלכו לאף אחד מהצדיקים. שמע את רב ישראל, אתם רואים, הקדוש ברוך הוא אומר שגם הוא יכול לדעת להאמין. גם הקדוש צריך לדעת לצדיקים. וזה מה שפעם שאלו, בא מישהו לשאול יש לו מזל מנוברבך. בא לבקש ממנו ברכה, וללכת, שישלח אותו לאיזה צדיק, הוא יעיד עליך לאיזה צדיק. אמר לו, מעבר לכביש, כל הצדיקים נמצאים שם. מעבר לכביש זה הר הרצל. הר הרצל, שם כל הצדיקים. אתה מחפש צדיק להתפלל על הקבר שלו, שם הקבר, הם הצדיקים הכי גדולים. ולכן אומר, יש 2 הרים, יש הר סיני ויש הר המוריה. בהר סיני קיבלנו את התורה. בהר המוריה נבנה בית המקדש, בית הבחירה. נשאלת השאלה, למה לא בנו את בית הבחירה על הר סיני, שקיבלנו את התורה? אלא אומר, הקדוש ברוך הוא בחר את המקום, איפה לבנות בית הבחירה? איפה שיהודי היה מוכן שישחט שם. הר המוריה היה יהודי מוכן שישחטו אותו שם, על קידוש השם. שם הכי קדוש. יותר קדוש מהר סיני שקיבלנו בו את התורה. אם אתה מחפש מקום ללכת להתפלל, לך לאן. או לא רק שם. בתי קברות של הצדיקים האלה שמסרו את נפשם, קידוש השם. אלה הם הצדיקים האמיתיים. אלה הם הצדיקים האמיתיים. ויאמר, הימלט על נפשך, אל תאבד מאחוריך. כשבאו מלאכים ואומרים ללוט, אל תסתכל אחורה, תמהלה. אשתו הסתכלה אחורה והייתה מציאות מתה. יפה. אז אל תאבד אחורה. מה אכפת לך שיאבד אחורה? מה יש? אתה לא יותר טוב מהם. אמרתי את זה לפני שבועיים, בפרשת נוח. כתוב אצל נוח, צוהר תעשה לטבע ואין עמד חלנה מלמעלה בפתח הטבע בצדתם. צוהר אמרנו שזה חלון. והחלון זה לא חלון, זה אבן שמאירה. דיברנו על זה, למה לא חלון? כי בחלון אתה רואה גם כן בחוץ. אמר נוח לא ראוי, אתה לא צדיק, גם אתה היית צריך למות. אז אין לך זכות להסתכל בחוץ. אומרים המלאכים ללוט, אל תסתכל אחורה כי אתה לא יותר טוב מהם. אל תסתכל אחורה. זה הפשט. אבל יש עוד פשט. אל תסתכל אחורה. יש בני אדם, בואו נגיד לכם את הסיפור. בזמן החזון איש, שאתמול היה יום היורצייט של החזון איש, באה בחורה ודופקת בדלת, והוא כשהיה לומד, את החזון איש לא היו ילדים.
לא יודעת לחזון איש. כשהוא לומד, העולם מתהפך, אף אחד לא חושב. אז הרבנית יוצאת אליה, מה היא רוצה לדבר עם החזון איש? היא בוכה. אמר לה החזון איש, תגידי לה שתלך לרב וולף. הרב וולף, יש לו סמינר בבני ברק, סמינר הרב וולף. תלך לרב וולף. הוא חשב שהיא רוצה להירשם בזה ולא מקבלים אותה, תלך לרב וולף. אחרי שעה, הרב וולף הגיע אליו לחזון איש. אומר לו, שלחתי אליך מישהו, מה היה שם? הוא אומר, תשמע, בחורה פרקה עול, ועשתה את הדברים הכי גרועים שיכולים להיות. הייתה פרוצה. והחליטה לחזור בתשובה. אבל מראש שעשתה כל כך הרבה חטאים, היא כבר לא יכולה, היא אומרת שהיא לא יכולה לחזור בתשובה. היא לא יכולה לחזור בתשובה. אמר לו החזון איש, תגיד לה, שמהיום היא בריאה חדשה, שלא תחשוב שום דבר על העבר. מהיום היא לא תחשוב, היא נולדה היום. היום היא נתיחה. מהיום היא בריאה חדשה לגמרי. בשום על סקרנה, מה שיכול עברה את הכל, שלא תסתכל. מהיום תסתכל קדימה. אומר המלאך ללוט, אתה עשית את כל העבירות שבעולם שהיית מוכן לעזוב את אברהם, לעזוב את הקומיליות עם כל אנשי... אל תסתכל אחורה. אל תסתכל אחורה. עשית מה שעשית. הקדוש ברוך הוא אומר לך, הקדוש ברוך הוא כיסוי פשע, עובר על פשע. השם מוחה את כל הפשעים. תקציב שעכשיו אתה, עכשיו לא נתן. לכן אומר לו, כל בעל תשובה שרוצה לחזור בתשובה, תקבל אותו באהבה. ותגיד לו, אל תבט אחורה. כל מה שאתה תמחק, ועכשיו אתה בריאה חדשה. וזה מה שאמר לה החזון איש. תגיד לה שהיא בריאה חדשה. ומספר כאן, ששמעת ממנו הרב זילברשטיין, הוא אומר, היא חזרה בתשובה, התחתנה עם אברך, ואחד הדברים שלה, אחד מגדולי המגידי שיעור בישיבת איתרי, ישיבה קוראים איתרי. אחד מגדולי האלה. מדוע? לא הביטה אחורה. אל תביט אחורה. תסתכל מה? קדימה ולא אחורה. לכן